זה לא הגיוני. יש להם. אבל יש להם סמי. תקשיבו, זה לא הגיוני. אני לא הייתי בשבת בגלל שלא יכולתי להיות. אני שמעתי שבת, בגל זה לא הייתי באירוע. תקשיבו, האירוע עכשיו מתחיל. יצא לי לו, מי זה? תגידו לי, בתגובות אם זה בריינרוט חדש. שקל בכיס. אבא תראה! אבא תראה! הוא אוכל טאקו! מה הוא אומר? תראי, הוא דורך עליו! הוא דורך זה משהו חדש? תראי, הוא דורך עליו! דורך עליו! מה הוא הבאתי לו כסף, לא הוא שמע. איפה? וואו, הוא משגע אותה לחלל? הוא משגע את עצמו לחלל? ספרידי סמי! אבא תראה, הוא משגע את הרס שלו לחלל! יואו, אני צריך לעלות על זה? מה זה? מה זה? לא יודע! מה זה? זה איבנטר! בוא נראה! טוב חבר'ה! רני! הולך לחלל! הנה, תראי! הנה! יואו, האיבנטר!
6 כפול המזל! לפעמים 6 כפול מזל, לאן זה 6? שלוש המאמן! וואו! בבוקר של הגרנדה! בבוקר של הגרנדה! אומייגאד! מי זה? הנה, הנה, דודה שלך. מה זה? מה זה? מה זה בנות? מה זה בנות האלה? מה זה? מה זה? אומייגאד! אומייגאד! מה זה? זה מיוחד, לא? אומייגאד! זה שלא הייתה. חייב להספיק! 35! 34! 33! 32! 31! אפילו כשקשה לראות 16! ישרפו המלחמות עם ישראל Get Dragon Cameloni! משוגע דרגון קמלוני! אבל משוגע דרגון קמלוני! דרך הביתה, ידעתי שזה לא חלום נכתב בידי בברורה בציור קטן ובחור ציפורים שצריכתי לשמוע בסדר, יש שבא! שש כפול מזל! אומייגאד! אומייגאד! לקים לא קודמי! קשה לקבל את זה של סרטנים! יאללה! 3! בבקשה לגרנד! יואו! אימא'לה! בוס בנימיני! מה את עושה? וואו! מה זה? מה זה? איזה קטן! קטטינו נאונינו!
גטטינו! גטטינו נאונינו! עננים בכל מקום, גטטינו נאונינו! כמו הגשם, לא חבל על הדמעות. גטטינו נאונינו! יד חמה, זה מקום אחד! מבקשת לחבק אותך שעות. אז אם שירים שאת אוהבת, תן לך יום להירגע. אני נגנב שאת צוחקת ככה אליי. לא לי, קקיטה ולא שלא יהיה לי שום תירוץ, פטה בים בים, פטה בים בים, ג'ירפה אוקיי, קליל. ג'ירפה. ג'ירפה סלסט. ג'ירפה סלסט. תחכי גם סיקנט. תסתכל דודה. תסתכל שנייה. תספורת שלך, שתיים, שלוש, תסתכל. תסתכל דודה. תסתכל דודה. שילת! שילה בואי! תמשיך איתך שלך. שילת בואי לאבא. בואי לאבא. תסתכל למעלה, תסתכל למעלה. חייך! יש לך בחור. שישה. אבל שנייה אחת, חיוך קטן ואתה חוזר. ביי נועם. 3 פעמים? בכוונה רוצה שאני אשיג אותו, נכון? יש לו עוד מקום אחד. תחזיק שפה לך למים. אלפנטו. איבן בסדר בינתיים. ראית באוטימי! יש איבן. קיבלתי את דוי. אוי, לקי בלוק. נכון, אבל הפעם נועם לא לקנות אותו. לחכות. חגית! ראית איך ירד המים? תראי מה יש פה את הרצפה. רואים את הרצפה, מה זה? רציני? אבל היה אמור להיות לקי בלוק אדמין. אדמין היה אמור להיות. אין לא, מים. אז תקף אותו עולה. תסתכל, זה מסוכן.
הנה! הנה עליו מנהג קימוק. 600. לקי בלוק! נו קניתי! לקי בלוק. אין מקום בבייס. נכון. נעשה נמכור אותה. טאקו. טורצות טורבוקרניים. God lucky. Oh my god! מה זה? מה בכל שניה? יש לי עוד מקום אחר. צא מהטלפון. אני מקווה שזה ייגמר. למה אם יצא עוד ברנות? חבל. או אספרסו סיניור. Espresso signora. Espresso signora. No, yalla. Cansini. Espresso signora. Potato. מיצי, תראה על מיצי. איבנט מדהים! ביי, נועם, תשמע על עצמך. לא? איזה איבנט! שבו איזה איבנט, אבא! טאקו. It rained the tacos, banana the skies. איפה שילת? Tacos, none it says like. שירן, שילת? Oh my god! Wow! I got the best meal. Hey, the tacos. I gotta get some real one. Open, you lucky! אבל זה שנייה לא ינעל טוב השנה. הכי גרוע יצא לי. כאן. בבקשה! מתחנן אליכם! תביאו לי! לגרנדה! לגרנדה! לא. פעמיים. Vaca Saturno Saturnita. La vaca Saturno Saturnita. $1.9 מיליון. גלקס לוואקה. סטורנו סטורניטה, נייטה. Exactly. Go. Oh, yeah, already. In the semi. Abba in the semi. Abba תראה in the semi. אוי. חייב למכור דברים. איפה פיתה. Yo, הנה לקי בלוק אדמין. לקי בלוק אחרי, לקי בלוק. נו, תקנה.
אתה לא רואה מה לך? No cat, no. חגית, איך החום הזה? לא, החום. מה זה הלך? אני אמרתי ישר לילה, למה לא דיברתי מה לך היום? להזמין, זה הפנוי? מה? אוי, גלל. שנייה. שיבון, לא? הוא מקבל אשראי? אבל זה לא הזמן, כי יש המשפט מסגר. חגי, התחיל לדבר, אבל לי אבל זה גם ביד שלך, קחי כסף. רגע. מזמן לגרנדה! הוא מזמן לגרנדה! אבא, הוא מזמן לגרנדה! ספונדה. מה? אני... כן, זה פה, שמו את זה פה. אבא, קיבלת קוד הטלפון? כן. כן. 7, 9, 1, 4, 2, 5. שקמה. אוקיי, רגע. רוני, רוי. לא יכול לציין. תרים את המזרון, תשתף מהמזרחים. זהו, שב. רגע, חכה הרבה. תודה. אוי, אוי, אוי. אוקיי, רגע. מה אשראי? איך? רגע, קיבלת עוד קוד עכשיו. מה הקוד קיבלת? אומייגאד, ריינבו. 784 136. אוקיי, בואו נראה. אוקיי, מה... טוב, עכשיו הכל. יש לי דקה. מספר כרטיס. כן. 1053. כן. 1041. כן. 9849. אוקיי. 1130. נו אבא, אבל שנייה, בגללך זה... 726. זאת שנייה נהרג. רגע, שנייה, המספר כרטיס. שנייה, חכה. תעצור. נו אבא! אוקיי, רגע, שנייה. מה השעות ספורות מאחורה? אבא, נו! תעצור! מה לא מובן?
בשבילה לפרנסה טובה. המספר כרטיס הוא אומר לי למשהו לא תקין. מה המספר כרטיס עוד פעם? כן, של טוב. הנה, את רואה? הנה זה. כן, זהו. טוב, מה עם הכל טוב? כן, כן, בסדר. הצלחתי. טוב, בסדר, לא מתאו, די, אל תודה תזמן רבה. מתאו. בבקשה, אל תזמן מתאו. אל תזמן מתאו, מה אכפת לך? לקרוא. נכנסת לחוץ? עושה וואלה? תקשיב, יא מכור, אולי תפסיק עם זה? לא, אבל יש איבנט. מה האיבנט? מה האיבנט? יש לי איבנט בצ'יט לצ'יט, תבוא, שים צ'ק. איפה אימא עכשיו? הנה שדודה שירן. I catch you. I found you. קום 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 סאור טה טה טה. מה המצב? טוב, לאיפה אתם הולכים? מה, תחנת דלק פז, לא? רגע, איפה אתם בחנייה? יאללה, ביי. לקי. מרו. הרוש. טוב חברים, אנחנו כבר חצי שעה באיבנט. זה לא יכול להיות. מה זה? גלקספין. נו אבא, שימי ליד, שאני לא אתאבד לך. שלום חברים, כאן יניב המגניב. בבקשה שתן לי אותו. בבקשה, מתחנן. הוא 1%. פגעתי אבל. מה אתה עושה סימי? Cappuccino pasa. מה זה שותה את הסוללה? אומייגאד, זה נכון. Patapi. Cappuccino. Ranero trova. Cappuccino assassino. Let's go. Matteo. Oh, Matteo.
מה, הם כבר נסעו? המחור הזה כבר בעט לי ברגל. המחור הזה כבר בעט לי ברגל. תראי מה הולך איתו. היית אחרי סיוון. זה מים? לא, יציק הביתה, כבר מה אתה קו? בולבול, פתה פינטה ואוטו. קוק. זה טוב? התיק הזה טוב? לא, חכה אני אצא, חכה, אתה לא יכול להיכנס, חכה. למה? לא יכול להיכנס, בוא. אני יכול. חכה. כי ככה הוא סבבה, אבל שאני מעמיסה. אבל תעמיסי. בעייתי. זוז, קדם לשם. הלו! אתה יכול להיכנס? לא נראה, חכה אני אצא. לא, אני יכול. אתה לא יכול, חכה אני אצא. זוז. גורירו ווטרמלון ג'יווה. וואי, נו זה שאלתי אותך. Sunday. Parada the sky, tacos. Fuck. מה כתב? פאק. מה כתוב פאק? מתי מישהו כותב פאק בצ'אט? קשור פאק. איזה גוי אתה, איזה נוצרי אתה. Balubi con necesito nada a bezambia. Balubi con necesito nada de zamba. Bye doma. Shanghai bye doma. Baha. Balubi con necesito nada a bezambia. Bye doma. Shanghai bye doma. Hi balubi con necesito nada a bezambia. Bacon. עברנו שם, לא? עברנו שם. עברנו מועד חמני. Espresso signora. Espresso signora. אמא, כואב לי הראש. זה את לא שתית טוב, ממכני, אתה יודע? אני חייבת שאת תשתי ותאכלי, את לא... איזה טאקו. עוד לארוך. אמא, באמת, תודה על האיבנט. אין כמוהו. אנחנו הולכים לאכול, אתה מביא לי את הטלפון שלי. בכמה דקות? ב-14 דקות אבל זה נגמר. ב-14 דקות זה נגמר. כל הכבוד שזכרת להגיד תודה. בואי. עוד 14 דקות. דווקא, בוא נקנות מים. לא תראה, קפוצ'ינו אססינו לילי לילה. חצי שעה אין לי כוח להיות באבן, באמת. לא, אין לי קופטר. תשתה בבקשה, אתה לא שם לב. שמים נספתת. נועם, שתה. תביאו לי. לא צברים אותו. קחי אמא. אמא קחי. אמא קחי. סופרתי חייב למכור את קוקופנטו אלפן. האיבנט ממשיך, הוא לא נגמר. הבנתי.
לפחות הייתה. פאטה פוטה פשנדה פאטה פוטה פשנדה אבל דווקא היה נחמד, היה פתאום גלים ופתאום... איפה? באיזשהו שלב לא ראית כן, ממש קצת. תראו, יש לי צמיני. זה המחיר הזה? זה מלא? אני מחכה שיט. במלון... לצברים, כי האיבנט עכשיו נגמר. יש לך 1, 2, 3, 4 מקומות. אפשר לשאול אותם, אולי אפשר להקפיץ גם? קיבלוק. אין לא קיבלוק. לא אפשר לשאול את המלון אם אפשר טוב. תן לי כבר שנייה. מישהו רוצה לעשות רייד? תידי פוטה. תידי פוטה. Famine spiderinha. Breri beri bicus bicus bumbicus bumbicus iribis bicus bicus inendo maue can't believe I can't believe Troppi. Los tralaleritos! Los tralaleritos! יש! חזרו! הם חזרו, los tralaleritos. Los tralaleritos. Los tralaleritos. Los tralaleritos. Los tralaleritos ולos tralaleritos. שלומית! לחנות? יש ספורט. אין בשר? יש סושי! Kama vinga kama yo vadio milhão sabedio שתיים תראו, לא מה שאתה בוצע. תראו, אתה בעיית הילד הזה למה הוא לא עושה כלום. שאלה תחכי עד הרוסי עד הזאת. שהוא יחזור אליי, שיבוא בלי טלפון. איזה פרטית על האיזן. 9 דקות. 9 דקות. לא פרטיקים? לא יודעת, יש לי שם את זה שלי. Te lo computo su tu twino לא todo. משלם עלייך, יאללה, נו. Te lo computo su לא עושה, תעלי את הסוף. Los tralaleritos. Los tralaleritos. כן. אני חייב אותך, תמיה. Los tralaleritos. הנה עוד 8 דקות נגמר. 8 דקות. הנה זה עכשיו נגמר. רק האדמין יכול לזמן משהו לקיבלוק. מחר יש שודי ואין תאבת אסקור.
נזכר אבל שאין לי מקום. דומה, דומה. ביי, דומה, שמיים, ביי, דומה. وحاولوا بكل فرصة pero pasitos veces. Bajos de los sospechosos. Son los favoritos. Bajos. דוי. נועם, צא כבר, יאללה. שזה רוצים נועם. דוי. שומעים? נועם, תצא בבקשה. יאללה, זלמה, צא, יאללה, סע משהו. נתראה ב-23. יש לי כאן ספרד, לא תקחו אותי יותר לטיולים. Nostra Leritos. La grande corporaciones. Lucky Block. בגלל זה אמרתי לך שאני אשאר. בוא תשאר שקוראים. יוצא לי Lucky Block. אני צריכה Lucky Block. כל הכבוד. כמו Lucky Block. שב. אני כבר חשב. שלוש דקות. מה זה עכשיו? אתה יודע באיבנט? לא. 3 דקות האיבנט נגמר. Mateo.
Matteo, oh, questo c'è nel spot. E poi perché Trililetta, trililà. Oh my god. Travolita. Sakti to. Laki buvo tropa tripa. Tropi. Tum, laki blok. Laki blok. אני בחרתי לאחד שיש לו מלא דברים. סולקנית. מקבע. בור פטפים. Orcala, cappuccina, ballerina, persona signora, scimpanzini, bananini, bobobini. Troppi bobavoni, orcala, cappuccina, ballerina, signora, scimpanzini.